אני לא יכול להזיז. יאללה שושה. יאללה שושה. חמוצה. יאללה, סתם אני זה. אני אשים כל הכל. הרב לא נמצא את זה, מה? אה? אני לא רוצה לך. טוב, שולחים לשים שוב? יבשה. יבשה. תגלו לי, אני אמא, תפולה, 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 ת
אגב, כל הכבוד. בואו נעשה את סוגת התחליט של העולם. יש שתי הקבוצות, מי שזה... לא, זה רק למשתמשי פרימיום. כן, משתמשי פרימיום, יכולים לראות מי הזכר עולה. לא, מי שזה, זה אתה. תביא את המצלמה שלי. מה, בואי. לא, מה יראו מהמרחק הזה? עוד הרבה שתי דקות. תראה, בואי. כן, אני לא רואה. מה? בואי את זה. כולה, אם הגיטרה ככה. כן, אני רואה את זה. כן. סיסימבה, תעשי לו. לא, מאחר הוא יש סיסימבה ואיזה עמייה. אני לא בן עצמה. בוא נוריד את זה, מה שירו פה. הנה, רגע, שירו מזווית, הוא מסתיר את עצמו קצת. הוא מתחבא. הוא צנוע. אתה, תשחי, תשארת. אמא, תשימי אוזנת של קור. אמא, שימי אוזנת של קור. למי? אתה לא יודע איך הוא מתחבא. טוב, כל צופי הפרימיום זכו להתוצאה מקרוב. רגע. הנה, יש לי. תגיד שלא. זה לא פרסומת ללילים, כן? יאללה, עכשיו הופעה של הבנות. אם זה יש, אוקיי. שלום, שלום.
תספדי למחולים. תספדי למחולים. פתאום תסעקי. תספדי למחולים. תספדי למחולים. פתאום תסעקי. לא משתה לי רגע לשים בבקשה.
איך קוראים לזה? למה?
לא, לא צריכים בצד, קחו את המשחקים. נו, אז נראה לי היה כדי להגן שלא יקרה. נכון. זה במיקום של השפיצים, לדעתי. זה הקל, תראה. אז שים את זה בצד, שלא? איפה בצד? יאללה, סיום שידור. אבל שניהם. אז אתה ישמע עוד מה שהיה פה?